שלום לכם, צופים יקרים, ברוכים הבאים למעבדה בפארק קראסו למעדה. במעבדה הזו אנחנו הולכים לדבר על תקשורת הלוויינים, או יותר מדויק אנחנו הולכים לדבר על האנטנות של הלוויינים. זה החלק שעוזר לנו לשדר ולקלוט את המידע שלנו. מה שאתם רואים כרגע במעבדה שלי זה ציוד מיוחד שעובד כמו שעובד הלוויין. יש לי פה חלק שהוא משדר עוד, זה כאילו התחנה על פני כדור הארץ, ויש לי חלק שקולט עוד, שזה הלוויין שלנו שנמצא בחלל החיצון. בשביל שהקליטה והשידור יתקיימו בצורה המיטבית ביותר, צריכים להתקיים שני תנאים. התנאי הראשון זה שהאנטנות של המקום שמשדר והאנטנה של הלוויין יהיו מכוונות בצורה מיטבית ביותר, צורה ישרה ביותר, אחת כלפי השנייה. אז אני תכף אפעיל את הציוד שלי ואנחנו נראה מה קורה כאשר האנטנות מכוונות בצורה מיטבית וישרה, ומה קורה כאשר האנטנות האלה לא מכוונות אחת כלפי השנייה בצורה הטובה. אנחנו נשמע את זה. ברגע שאני מדליקה ואנחנו מתחילים שידור, ואנחנו המשדר שלי מעביר את האות לקולט שלי ואנחנו שומעים את האות בצורה טובה. בואו תקשיבו מה קורה כאשר אני מזיזה בעצם מהקו הישר את האנטנה של הלוויין, ואנחנו מתחילים לשמוע שהצליל נהיה ממש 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 חלש עד שהוא נפסק לגמרי. אוקיי, אז זה התנאי הראשון שחייב להתקיים בשביל שירור המיטבי ביותר. התנאי השני שצריך להתקיים זה שאין חומר שחוסם את המעבר של האותות האלה בין משדר ומקלט. כרגע יש לי פה שני חומרים שאנחנו ננסה אותם. החומר הראשון עשוי שעבה, כמו שיש לנו נרות שעבה. החומר השני זה המתכת. אני אשים את החומרים האלה בין מקלט ומשדר ואנחנו נראה, או יותר נכון נשמע. אז אני שמה לוח מתכת, וכפי שאנחנו שומעים, המעבר של האותות נפסק. בואו נראה מה קורה אם אני אשים את השעבה. האם האות ייפסק? ובעצם כשאני שמה שעבה, אנחנו עדיין שומעים את האות באותה צורה, בצורה מיטבית. וזה אומר שהשעבה לא חוסמת את האות. אם אתם רוצים לעשות בבית משדר ומקלט משלכם, אתם מוזמנים להיכנס לאתר של פארק קראסו למדע, שם יש הנחיות לבנייה של משדר ומקלט. תודה רבה לכם שהייתם כאן איתנו במעבדת תקשורת של פארק קראסו למדע.